היי ריבונו של עולם, איזה זכות להיות במקום הקדוש הזה, איזה זכות יש לטיפס רוחה כמוני להיות במקום קדוש כזה שהוא קדוש ממש בבחינת בית המקדש, מקום בו שכנו נצחת האמת רבי נענח נחמן נחמן מאומן, רבי ישראל דוב בר עוד עשר, שאמר וגילה לנו אני נחמן, נחמן מאומן, הוא רבנו נחמן שהבטיח לנו לחזור ולגמור ולשיר את שיר הגאולה, ננח נחמן, נחמן מאומן, שיחזיר את כל העולם להשם יתברך, לתורה, שיוציא את עם ישראל מהגלות, שלדו יהיה תיקון כל העולמות בשלמות ויהיה גאולה שאין אחרי הגלויות. יתוקן חטא עץ הדעת, טוב ורע, על ידי הניגון והשיר שיתר לעתיד שרבנו הבטיח לגלות אותו, ופה על ידי הפתק מגלה רבנו בפירוש שהוא זה סבא, שסבא זה רבנו ורבנו זה סבא. ככה רבי ישראל השאיר לנו את הקלטות הקדושות והוא אומר לנו במפורש אני נחמן, אין אחר, אין עוד נחמן. סבא זה נחמן, סבא זה רבי נחמן, סבא זה רבי נחמן מברסלב, שהבטיח לי, שהבטיח לחזור ולגמור הכל בשלמות לשרת של הגאולה, אשר פשוט כפות משולש מרובה, נענח, נחמן, נחמן. שאמר לנו בפירוש, אני המלך, וככה יהיה, וכולם צריכים לקבל את זה. אנחנו בסכנה גדולה, ככה הוא אומר, אנחנו בסכנה גדולה, אני המלך וכולם צריכים לקבל את זה. מה יש לנו לחשוב פעמיים? הרי אנחנו עם ישראל, מאמינים בני מאמינים. בא לפה צדיק קדוש, שעיד. אני נקי לגמרי, או שהוא נקי לגמרי מכל התאוות. אין לו שום תאווה, לא תאוות אישה, לא תאוות ממון, לא תאוות אכילה. קודש קודשים, קודש קודשים. קודש קודשים. מגלה לנו שהוא רבנו, זה מה שרבי נתן כותב בליקוטי הלכות קריאת התורה וב, ששיר פשוט כפול משולש מרובה עיקרון נזכה על ידי דוד שהוא משיח. מי גילה לנו את השיר הזה? הוא רבנו סבא ישראל משיח צדקנו. כל החברים שיודעים את האמת, שנזכה להתאחד ולא לרדוף אחר הכבוד שלנו מחמת ביזיונות ושפיכות דמים, להודיע או לפרסם את האמת זה מתקבל, כן, ככה רבי ישראל אמר. אנחנו ישנים, מדוע נשאל? צריכים להודיע או לפרסם את האמת זה מתקבל, כן. מה עוד הוא אמר לנו? צריכים להודיע לכל העולם מי אני? אני נענח נחמן נחמן מאומן. שאומן נגמר ועכשיו בירושלים, וסבא זה רבנו ורבנו זה סבא, וכל מי שרוצה לחזור בתשובה וכל מי שרוצה להיות יהודי כשר על ידי הצדיק הזה, הצדיק האמת, יזכה לחזור בתשובה שלמה ולתקן את כל חלקי נאפשר רוחו ונשמתו ויחידתו, לזכות לתיקון בשלמות פה בהר המנוחות, מי שרוצה לרחם על הנשמה שלו, לזכות לתיקון, לעשות תשובה בעולם הזה, שיבוא לכאן להר המנוחות לרבנו נחמן בעצמו, שיבטיח שכל מי שיבוא אליו יקבל ממנו תיקון בשלמות. עיקר היהדות הוא פשיטות בתמימות, לא לחקור חס ושלום אחרי התורה, אחרי הצדיקים. אם יש לנו פה צדיק שגילה לנו, אחרי שרבנו כבר הבטיח שהוא יחזור לעולם וגילה לנו אני ננח נחמן נחמן מאומן, ורבי נתן כותב בליקוטי הלכות שמי שגלה את השיר זה משיח, ובכוכבי אור כתוב שרבי נחמן היה מצד משיח בן יוסף והעיר בו קצת מנשמת משיח בן דוד, וזה משיח בן דוד רבי ישראל דובר עוד עשר, רבי ישראל נחמן עוד עשר, שאמר אומה נגמר, אני רבי נחמן, אין אחר, אני המניג, אני הרבי.
צדיק קדוש, אין לנו בכלל לדבר בשבחו של הצדיק הזה. כל מה שאנחנו אסור לנו לדבר, אנחנו לא יכולים לדבר משבחו בכלל. כל מה שאנחנו נספר על המעלות שלו ועל השבח שלו ועל הקדושה שלו, אנחנו רק נגשם אותו, רק נוריד מהמעלה של הצדיק הזה, שיכול לתקן את הגרוע שבגרועים, את הפחות שבפחותים, להעלות אותו ולעשות ממנו צדיק גמור. מי שרוצה לחוס על נשמתו, לרחם על עצמו באמת, לזכות לתיקון, שיגיע לפה להר המנוחות, לקבל את המלך המשיח. ככה יהיה, ככה יהיה. כולם צריכים לקבל את זה. כל הלומדים, כל החכמים שבאים בחוכמות וככה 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 ולא מקבלים את הצדיק בתמימות, התבטלו והתבטלו. יזכירו אנשים שיחפרו לעצמם קבר מרוב הבושה. הרבנים שרוצים את הכסף, הכבוד והגאווה, החולקים על הצדיק, כל האנשים למיניהם שטסים לאומן וחולקים על הפתק ובעל הפתק, אחרי שרבי ישראל, סבא ישראל, רבי נחמן בעצמו הודיע שאומן נגמר ועכשיו זה בירושלים ורבנו כבר בארץ ישראל, ממשיכים לטוס לאומן ולהסתיר את האמת מן העולם, להסתיר את מה שרבי ישראל אמר שאומן נגמר, שהוא רבנו בעצמו. רק הצדיק הזה יכול לעזור לנו, רק הצדיק הזה. הצדיק הקדוש הזה, זכותו יגן עלינו, רבי נחמן מאומן. שנזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, שאנחנו מצפים ומחכים לה לביאת גואל צדק, משיח צדקנו רוח אפנו, משיח השם. רבי נחמן מאומן בירושלים. שנזכה לשיר כל יום בשמחה ובאמונה, את השיר פלא. חדש שנתאר עכשיו בעולם, שעל ידו יהיה תיקון העולמות בשלמות. נחמן מאומן, שנזכה לשיר את זה כל יום בשמחה לאין קץ. שנזכה להתאחד כל החברים שיודעים את האמת, להפיץ אותה ולא להסתיר אותה לעצמנו ולא לרדוף אחרי כבוד, לדעת את האמת ולהמשיך לרקוד אומן ברחובות כשאומן כבר נגמר. סבא זה רבנו, צריכים להודיע את האמת, זה מתקבל, כן. נחמן באומן בירושלים. כל הישועות וכל הברכות לכל עם ישראל בזכות הצדיק האמת. רבי נחמן באומן.